אותי לתקן. פה אני נראית מכוערת, אבל אני רואה דיסלייק. לייקים. לייק אמרה, ובטלפון דיסלייק. טוב, אז אני שמתי כאן מגנה קודם שמה, שהוא שומר נדיר, פצצה. עכשיו אני אשים גם אותו, כי אני לא יודעת, אולי אני אצרף גם שילב. שילבתי. עכשיו אני אוציא קצת סוגרת. נכון, יש לי כאן. עושה כמו קודם עליי. ריח גם שזה וגם שזה. אוקיי. עכשיו אני הולכת להביא מברשת להנפלת. אז הבאתי מברשת. בואו נתחיל. וואי, איזה נעים. זה אני יכולה לשבת ככה. אני אסיים לעשות ככה בצד ואני חוזרת. טוב, אז ניקטי, והייתי גם כל כבר ניקטי הכל. אוקיי, אז מה רציתי להגיד לכם? נגיד אתם לוקחים כזה קרם הגנה, אתם שמים ככה בזה, נגיד ושאתם בטבריה או איפה שהוא אוכל באילת, אבל רק שיש שם שמש, אסור שהרגל תירטב, ואז אתם יכולים, אתם יודעים אחר כך מה אתם יכולים לצייר לב או מה שבא לכם, אבל שעה או חצי שעה, מה שבא לכם מזה. כן, כמובן. כן, כמובן ש... איך היה? אוקיי, נזיקים ככה משתמשים בזה. טוב, אז מי שלא רוצה כאילו שיהיה לו ריח, אז עכשיו אני צריכה לעט לי. טוב, ביי, אני סיימתי. רק שמים ירחם. איזה בוסים שרוצים אני בחרתי, יש לי כאן עמוד, אם אתם רוצים אני יכולה להראות לכם. תסתכלו שאני שמה. זהו.